שאנשים מתביישים. יגידו שאני דוס, יגידו שאני שסניק. הגמרא אומרת, נוח לו לאדם שיקרא שותה כל ימיו ועד יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. כל החיים יגידו לך שאתה משוגע. אבל אל תהיה רשע שעה אחת לפני המקום, וכל שכן פה שאתה לא רק לא רשע, אתה גם צדיק גדול, שבזכותך עוד פתק ועוד פתק, ופתאום המאזן, רבותיי, לפעמים כל אחד יכול להכריע חודו של כל למנדט לכאן ולשם, וזה יכול להכריע ממשלה של בן אדם אחד. עשה מצווה אחת, אשריו שיחיה עצמו וכל העולם כולו לחב זכות. יהיה רצון שבאמת אנחנו נזכה לשמוע בעזרת השם תוצאות טובות, שבעזרת השם, המדרובה הזאת לא תעבור את אחוז החסימה, והמדרובה הוא גם לא יעבור את אחוז החסימה. קיצור, כל המדרובים שיחזרו לכלובים הביתה ויתנו לנו לחיות פה בשקט. בעזרת השם ברור עולם יעזור שקידוש השם גדול. נזכה לקדש שם שמיים ברבים. אמר ברור עולם די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו. ונזכה להתחלה חדשה, בעזרת השם יתברך, התחלה אמיתית, עם הרבה עשייה של תורה, עם הרבה חסד, עם הרבה נתינה, עם הרבה התחשבות בזולת. נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.